כמו כולם. אני רוצה שכל אני רוצה מה שכל בן אדם בעולם רוצה. להיות חופשייה ושמחה ולהסתדם בחיים. אבל אל תדאגו, אני לא מבקשת את זה מכם. אני יודעת שאתם מפחדים שבאנו לפה להשתלט לכם על הארץ, לקחת לכם משהו שלא שלנו. וזה הדבר האחרון שרציתי בעולם. אני פה בשביל לבקש מכם עזרה, אבל אני לא פה בשביל להישאר. אני רוצה לבקש מכם עזרה, לחזור לארץ שלי, אבל אני לא רוצה לסכן את החיים שלי, את החיים של האחים שלי קטנים, ואת החיים של האח שלי שרק נולד. אני רוצה לחזור לארץ שלי, אבל אני לא רוצה לראות ולעבור את מה שההורים שלי עברו. אף בן אדם לא צריך לעבור ולראות דברים כאלה. לכל אדם יש את המזל שלו. המזל שלי זה להיות דרום סודני. המזל שלכם זה להיות ישראלים. אני נולדתי פליטה מדרום סודן. אתם חושבים שאם אני אחיה פה אז אני אגנוב לכם את המזל שלכם? אתם לא רוצים להציף את הארץ שלכם באפריקאים. האמת, אני מבינה אתכם. זה מפחיד לראות ארץ משתנה. אני רק מבקשת שתתנו לי הזדמנות לחיות את החיים שלי. פליטה דרום סודנית שרוצה רק לחיות בביטחון. ובשביל זה אני צריכה שתמשיכו להגן עליי בינתיים.